כל דבר שנגעת בברלין בשנים האחרונות פשוט טס למעלה בצורה מטורפת. איפה אתה רואה פה ישראלים? בכל מקומות. פריים לוקיישן, מחוז ברלין, ריקום חבל על הזמן. אתה קונה דירה ועוד דירה, ואז אתה כבר קופץ לבניין ועוד בניין, מחליף סוחרים או מעלה להם את השכירות. It's a horror scenario. The world rent is 725. Is it negotiable? We can do 800 euro for you. Oh, thank you very much. Oh, הנה, פה יש משהו טוב. כמה שנים היית חקלאי? הייתי חקלאי מ-74. לפני 3 שנים פרשתי לפנסיה. ואיך אני יודע, למשל, אם הרימון הזה טוב או לא? זה רימון מצוין. גם טעים, גם יפה. גרגירים אדומים אדומים וקשים. כן. איפה יש תשואה יותר טובה? בגידול רימונים או בנדלן? תראה, בנדלן יש תשואה יותר טובה אם יש תשואה. כשיצחק גניגר פרש לפנסיה והזכיר את המטע שלו לפני 3 שנים, הוא חיפש השקעת נדלן בטוחה לחסכונות שנצברו מקטיף הרימונים שלו. היה לי רושם שיש הזדמנות של מחיר נוח בברלין, וחשבתי שזה יהיה יותר נכון. כמו אלפי ישראלים, גם יצחק נתקל במודעות של ברלין אסטייט, חברה בבעלות עדי קייזמן שהציגה חבילה מושלמת, נכס עם רישום בטאבו, מימון בנקאי של עד 50% מהערך, וגם שירותי ניהול הבניין, כל מה שצריך בכתובת אחת, החל מהון עצמי צנוע של 35,000 אירו. איך נוצר הקשר עם עדי קייזמן? הייתי במספר חברות שיווק, ועדי קייזמן דווקא נראה לי מאוד חיובי, וגם יצר אמון. נתן מידע מאוד מקצועי, הציג פרויקטים. הוא היה מרשים בשיחה? מאוד. היי, מנה מזה עדי קייזמן. כבר שנים שעדי קייזמן נחשב לנסיך הנדלן של ברלין, אבל את הדרך לשם הוא התחיל כילד בסביון. למשפחה שלו הייתה חנות נעליים קטנה, שעם לקוחותיה לפי הסיפורים נמנע גם דוד בן גוריון. כשהשתחרר מצהל, קייזמן עבד עם אביו וחורג בליטוש יהלומים, ובמקביל לטש עיניים לנדלן. בגיל 33 הוא ניסה לאופרה שטראוס, מהנשים העשירות במשק. שלום. בוקר טוב. הוא מקים את חברת ADO, שרוכשת בקצב מהיר כ-4,200 דירות ב-170 בניינים בברלין. ADO זה עדי, דניאל זה הבת שלה, ואופרה ואורי. בזכות חוש עסקי, כישורים וקשרים וגם לא מעט קסם אישי, קייזמן הצעיר מתקדם במהירות. הוא מצרף את שיקון ובינוי של המיליארדרית שרי אריסון כשותפה ב-ADO, ובין לבין מתפנה לעסקת נדלן פרטית משלו. הוא סוחר מהאדריכל אריה גינצבורג את וילת הפאר שעיצב בצהלה, במה שעד מהרה מתגלגל לזוגיות נוצצת עם ביתו, הדוגמנית הבינלאומית אסתי גינצבורג. פשוט קיבל אותי בתור עסקה בבית. מסתירים את הבית יחד עם הגברת. כן. בערך באותה תקופה, קייזמן מקים את ברלין אסטייט. I was personally involved in more than 1 billion euro of transaction in Germany. שמציעה אולי לראשונה גם למשקיעים קטנים בישראל, נתח משוק הנדלן התוסס של בירת גרמניה. מה אני יכולה להציע לכם לשתות? משוקה רחב. אתה מגיע למשרדים מאוד מרשימים, מלאים חפצי אומנות, חדר צופה על תל אביב בפנורמה של 360 מעלות. זה הבניין, מהמם, משופר, צופה, במחירים עולים בברלין, כל הזמן עולים ועולים ועולים, וזה לא נפסק. אני אמרתי, אני רוצה לראות את הדירות לפני שאני חותם. אתה מגיע למשרדים בברלין, עם שף שעושה לך ארוחת בוקר, מכין לך פירות וירקות, עומד מאחורי בופה כזה, אתה חושב, הזמינו לך שף בשבילך? מחכה לך נהג עם מרצדס, לוקח אותך מהמלון, והוא יהיה הבחור שילווה אותך לראות את הנכסים? פי, איזה יופי. פשוט נשבטה בכסמו. מאוד. אלא שאחרי החתימה, המשקיעים בברלין אסטייט, רובם חוששים לדבר בגלוי על החברה של קייזמן, דווקא מספרים שלא תמיד הצליחו לראות את הדירה שקנו. האמת היא, אנחנו נמצאים פה בסביבות 4 או 5 שנים אחרי הרכישה. לא הייתי בדירה הזאת מעולם. ביקשנו בסך הכל 15 דקות לראות את הדירה שרכשנו. נאמר לנו שהדייר הוא מאוד בעייתי, קצת מטורלל. לא, אי אפשר לראות אותה, הדיירת יצאה לחופש. ואני כל שנה מבקש לפגוש, וכל שנה אני מקבל תשובה, היא בחופשה.
היא חולה. בעקבות סימני השאלה שהציגו בפנינו משקיעים שונים, יצאנו לבקר בחלק מהפרויקטים ששיווק עדי קייזמן בברלין. לפני שהם חותמים על ההסכם עם קייזמן, למשקיעים של ברלין אסטייט מציגים במשרד תוכנית ברורה. החברה תשיג להם משכנתא מגוף גרמני בשיעור של עד 50% משווי הדירה שרכשו. אחר כך גם תרשום על שמם את הנכס החדש בטאבו, ולקינוח תעניק תשואה גבוהה, קבועה של 5% מההון העצמי שהעמידו למשך 3 שנים. לפעמים גם מבטיחים לבעלים החדשים שיפוץ מקיף שישביח את הבניין כולו. דלת שלא משופצת, וקצת הריצוף לא כל כך, וחדר המדרגות לא נראה מי יודע מה, ואיך שאתה נכנס, אדם עזוב, זה בחוזה, תכניס, שישפצו, בלי זה אתה לא קונה. ואכן, כף הקפיד להכניס לחוזה סעיף שלפיו החברה תשפץ את חזית הבניין, כולל דלת הכניסה, חדר המדרגות והסדק מאחור. מה אתה שמע? קומה גבוהה זה צריך לטפס הרבה, זה לא מדרגות של 10 סנטים, זה מדרגות של פעם. הוא אומר לי, בוא נלך מאחורה, אני אראה לך פה מתוכננת מעלית. אמרת לה, בעיות, 2 שנים תהיה מעלית? כן. חותמים בחוזה, מעלית. לא רק 2 שנים עברו, אלא 6, אבל מה נשאר מההתחייבות לשיפוץ הבניין ברחוב קארל קונגר? לבניין של קף אנחנו נכנסים יחד עם סרגי צ'רניאק, מתווך נדלן שמוכר בעצמו דירה בפרויקט הזה בברלין. רואים כאן שיפוץ של חדר מדרגות? לא. מעלית הותקנה פה לדעתך? לא נראית לעבר. אוקיי. דלת הכניסה שנכנסנו דרכה גם היא לא נראית חדשה. בהחלט לא משפץ. במשך לפחות 5 פעמים אתה כותב לו כל שנה במייל איך מתקדם, מה קורה. לא קורה. נאמר לנו באמת שככה הבניין יעבור שיפוץ, בנו מרפסות, מעלית. כן, גם ג' מספרת על ההבטחות לשיפוצים ושדרוגים שישביחו את הנכס בשכונת קרויצברג המבוקשת, כפי שאנשיו של קייזמן נוטים להציע לרוכשים. כל הבניינים שלנו אנחנו עושים שיפצור גם בעתיד, לא עכשיו, עושים שיפצור, מתיחת פנים, שפצור את הבניין, עושים את הדרך. נכנסנו לבניין וחשכו עינינו. קירות שבורים, סדקים, חוטים גלויים. זה פשוט היה לא יאמן שאנחנו נמצאים בברלין. ביקשתי פגישה. אתה בא לפגישה שוב. מה תשתה, מה תאכל ובוא נראה, וחיבוקים וחיוכים. ורגע, מה אתה רוצה? בחייך אתה מדבר איתי על שיפוץ איזה דלת? מה קרה לך? תעזוב. רק בשלב הזה, קף שם לב לעוד עובדה מטרידה. זוכרים את ההתחייבות הכתובה לשפץ את הבניין ולהתקין בו מעלית? לעומתה בגרסה הגרמנית של החוזה, דווקא נכתב כי לקונה אין זכות לדרוש שהנכס יחובר למעלית, ובכל מקרה אין שום חובה להתקינה. דבר והיפוכו בשתי שפות שונות, בבניין ברלינאי אחד. מה היית מבין? שיהיה או לא יהיה שיפוץ? כן ולא. אותי אישית זה מטעה. צריך לומר בהגינות, זו לא רק אחריות החברות של קייזמן. בשנים האחרונות עיריית ברלין אימצה תקנות מחמירות שמקשות על שיפוץ בחלק ניכר מהעיר, מה שמעלה את השאלה מדוע להבטיח שיפוצים מלכתחילה. וזה לא הדבר היחיד שהחברה של קייזמן הציגה ולא תמיד קיימה. איך היית אמור לממן את העסקה הזו? בכל זאת, מדובר ב3 דירות. בניתי בין 40-50% משכנתה. שאמר לך קייזמן שתוכל לקבל בחול. כן, הוא הציג שזה דבר יחסית טריוויאלי. הבטיחו לי 50% מהיתרת משכנתה. שהם עושים את כל הניירת, והם מגישים את זה לבנקים, והם מקבלים 50%. בתחילת הדרך זה אכן הצליח. גופים ענקיים כמו דויטשה בנק שיתפו עם קייזמן פעולה והעמידו לרוכשים שלו משכנתאות. אלא שמסיבה לא ברורה, ברז האשראי החל להיסגר, ואת רוב ההלוואות למשקיעים קייזמן נאלץ לגייס לאחרונה דווקא מקרן פנסיה של רופאי שיניים בגרמניה, שגם שם סרבו פתאום לממן עסקאות מישראל. חלק מהמשקיעים של ברלין אסטייט הבינו שהם בצרות. התחילו להגיד לי שיש בעיות לזרים לקבל משכנתה, והגרמנים עושים בעיות, וזהו, אני באוויר. קייזמן הציע לי לנסות לארגן הון עצמי נוסף. בכלל לא נעים לבקש. ברור שלא, זה הכניס אותי לפינה. אם היית יודע שלא תהיה לך משכנתה, היית מן הסתם קונה פחות. או שלא קונה בכלל. אבל רגע, איך שחקן משמעותי כמו קייזמן נשאר פתאום ללא משכנתאות ללקוחות שלו?
במכתב למשקיעים הוא מסביר שמדובר בבעיה בשוק כולו. הגורמים הפיננסיים בגרמניה הגביעו את החסמים בפני משקיעים זרים, ובכל העולם סובלים מהתופעה. האומנם? Israeli investors from other real estate agents didn't encounter these problems. במסמך הסירוב למשכנתה מקרן רופאי השיניים נטען שקייזמן פועל בדרך לא שגרתית. לקוחות החברה חותמים תחילה על חוזה בעברית ומשלמים לברלין אסטייט כמחצית ממחיר הדירה, אפילו עוד לפני שהצדדים חתמו על החוזה בגרמנית, שהוא המחייב. המשמעות, כסף שולם ישירות לקופת החברה של קייזמן, למרות שעסקת הנדלן עדיין לא נסגרה רשמית. האם ישראלים שפעלו אחרת כן הצליחו לקבל משכנתאות? I can confirm that all my other Israeli clients still get mortgages without any problems. I've arranged for two last week. אין קושי. לא קשה להשיג משכנתא? לא. אבל את חלק מלקוחותיו של עדי קייזמן זה כנראה לא ינחם. עד שיגייסו את הכספים במקום משכנתא מבני המשפחה ומהחברים, הם לא יוכלו להירשם בטאבו של גרמניה כבעלים בדירות שרכשו. ציפינו אולי עם עליית הערך למכור את הדירה, זאת אומרת, היו לנו מלא אפשרויות. והיום אתם לא יכולים למכור, והיום אנחנו... כל זמן שלא שילמת את 100% מהערך, אתה לא יכול למכור. אז הכסף תקוע. אם אתה רוצה להסתכל על זה ככה, זה נכון. What is this neighborhood? So this neighborhood is also called Little Beirut, because of the quantity of restaurants and Lebanese people who are living here. There are many refugees from Lebanon, right? Also, yes. באתר של ברלין אסטייט, הרחוב הזה בשם הוטן הוצג למשקיעים כאבן שואבת, לא פחות, בעלת פוטנציאל התפתחותי עצום. Here are many rats. ועל מה שמחכה לנו בתוך האזור המתפתח של ביירות, פינת ברלין, בחלק השני של התחקיר, מחר. No heating? I open this door and make some heat here for him. Yeah, but this is a cooking oven. Where is the shower? There is no shower. השירותים משותפים ככל הנראה. On the left side here. Oh God. אוקיי, מתן חודרוב, ערב טוב. בואו נתחיל קודם כל עם התגובה של החברה. כן, אז מברלין אספייר לא רצו לשלוח את עדי קייזמן להגיב. זו התגובה הכתובה שהעבירו לנו. החברה שיווקה ומסרה עד היום מאות יחידות לכ-1,000 רוכשים מרוצים, אשר השקעתם השביחה את ערכי הנכס ומניבה להם בכל חודש שכר דירה מכובד. עקב ביקושים רבים להשקעה בברלין, הקשיחו הרשויות את נוהלי קבלת המימון והשיפוץ, ואנו מתמודדים עם הרגולציה החדשה, כפי שעושות זאת חברות בינלאומיות אחרות בתחום. בחירתכם להציג פרויקט אחד או שניים שחל בהם עיכוב, היא הטעיה מכוונת במטרה לפגוע בתדמית החברה ובעליה באופן מוקצר וחסר פרופורציה, אף שאין חולק על כך שרוב מוחלט של הפרויקטים נהנה מהשבחה ותשואה מכובדת. חבורה נפלאה של אנשי מקצוע עובדת סביב השעון כדי להעניק למשקיעים את הדירות היפות והמניבות ביותר, וזה יימשך כעת ביתר שאת. תראי טלי, אנחנו כמובן לא מייחסים התנהלות לא חוקית לקייזמן, אין ספק שהכוונות שלו טובות, וההזמנה שלנו לראיין אותה עדיין בתוקף. מחר אנחנו נלך לחוזי הסחירות עצמם בברלין, לבעלים יש אינטרס לפנות את הדיירים, אנשיו של קייזמן נותנים להם להבין שהדיירים אכן התפנו מהמקום, אבל בסופו של דבר גם הדברים האלה לא תמיד קורים במשך שנים ארוכות, זה מחר. תודה רבה, מתן.